זה הקפיץ אותי, כיוון שכשראיתי את התמונה של התפילין, בשתי זוגות של תפילין על ראש, עם הליצנות שבעניין, ומה המשמעות שלהם, את מה זה בא לחכות, אמרתי, ריבון העולמים, אנחנו יהודים, מספיק, יש גבול, לאיפה אתם צריכים לקחת, לאיזה קצה צריך לקחת את זה? אני לא רוצה לדבר עכשיו פה, תביא להגיד לך מה היה קוראים, אם הגויים היו עושים לנו את זה, מה היינו אומרים על זה, ואיך היינו מתייחסים לוקחים דבר של קדושה יהודי, שמסמל, משהו מסמל במשך ההיסטוריה שלנו, ולהפוך את זה לכזה ליצנות. אבל אנחנו, למה זה צורך? זה היה מחויב המציאות? בלי זה אי אפשר לעשות סתירה. זה מה שבאמת מחויב לעשות. טוב, אני אספר לכם סיפור מדהים מהאוטוביוגרפיה שלי. אתמול יצא לי לצפות בטלוויזיה, ולא עשתה מרץ נהדרת, שבדרך כלל אני לא רואה, כי אני לא כך רואה טלוויזיה. ואני רואה איזה קטע סביב האירוויזיון, ורן זרחוביץ' החמוד עם שתי קופסאות תפילין שמחכות את הגולגולים של נטע ברזילאי מהאירוויזיון. והיא קץ, והנה שערת טוויטר, ואנשים נעלבים, ואנשים מזועזעים, ופגיעה בקודשי ישראל, והרגולטור נדרש להתערב. פה יש לנו את שני היותר מניחי תפילין הארדקור, אז קלמן... שאני את הדתי, בבקשה. אני אשאל את הדוסים קודם. את הדתי, אבל אני שלי. קלמן, הצטמררת, זה פגיעה בקודשי ישראל, זה חציית כל הקווים האדומים, זה נורא, צריך להרעב את הרגולטור, משטרת המחשבות, לשלוח אנשים למחנה לחינוך מחדש, מה צריך לעשות, קלמן? לא השארת לי זה. שלושה דברים אני אגיד לך, בסדר? קצרים. אחד, אני חוזר על מה שאמרתי, גם בסיפור של מוחמד עם הקריקטורות בשרלי אבדו, לא אוהב את זה. לא מתלהב מכל מיני קטעים כאלה של פגיעה ברגשות דת כאלה או בסמלי דת, לא שלנו, לא שלהם, לא של אף אחד אחר. זה אחד. שתיים, כל הניסיון להגיד, כן, אבל הם עשו גם לאסלאם פעם, זה שטויות. זה לא. יש להם, יותר קל להם לעשות את זה על סמלים יהודים. כי זה אנחנו, מאשר... הם גם יהודים. בסדר, לא, מה זה קשור? אגב, מאחורי בנט עם הזה היה מסגד כיפת הזהב עם היד של החתול עושה ככה. תעשי לי טובה, תעשי לי טובה. בואי, תני לי 5 דקות, אני אמצא לך כמה בדיחות המוסלמים שיכולים לעשות, בהלך השנים לא עשו את זה. יש על מה לצחוק עליהם. ושלוש, אחרי שאמרתי את שני אלה, ההתערבות של הרגולטור פה, זה נושא לשיחה שלנו. שהרגולטור יתערב ויגיד על מה מותר לצחוק, על מה עצרו, זה באמת בדיחה. זה מצחיק יותר מארץ נהדרת. שהרגולטור יתערב. כן. איתן, דוס שלי. אני מתלבט אם נעלבו הפוליטיקאים או נעלבו הדוברים של הפוליטיקאים. בעיניי זה רעש תקשורתי שתרם לבנט, לארי דרעי, הרבה יותר. אני באופן אישי לא נעלבתי. אני גם... אבל נראה לי שהיוצרים של ארץ נהדרת, אם היו עושים קטע על יצחק רבין שיקור, יושב עם ערפאת וחוגג רצח של ערבים, הם היו די נעלבים. זאת אומרת, הליברלים הגדולים שיודעים רק לצחוק על צד אחד, הם כן נעלבים. אבל הסגולים, מה אתה רוצה? חייבים להגיד לזכותם של ארץ נהדרת, שהם יצאו מהארון, בערך לפני שנתיים, אם אני זוכר נכון, הם יצאו מהארון, הם אמרו, אנחנו שמאלנים, אנחנו מאמינים בפתרון שתי המדינות, אנחנו נגד מתנחלים, הם אמרו, והם עושים את זה. ואנחנו שחקנים פוליטיים. אבל מה שכן, אני גם לא אוהב את הזלזול בנפגעים. זאת אומרת, יש סתירה. אם ייפגע במישהו, מותר לו להיפגע, ומותר לו להגיד שפגעו בו ושחצו כך. זה סבבה, אבל הרגולטור, אני אומר, כל האנשים שמדברים כל הזמן על קבלת השונה והאחר, וזה פתאום אומרים, דתיים, מה אתם נלווים שפגעו לכם בתפילין המצ'וקמקים שלכם? כי זה הלוות קולקטיבית, זה מה זה? אבל אתה יודע, מישהו נלו... מותר להלב קולקטיבית, כן? תראה, לא אצלי, לא בחדר הזה. למה לא? אבל אתה יודע, להלב קולקטיבית דבר אחד, כי תלב בשביל עצמך, להלשין לרגולטור, שהרגולטור ייתן עכשיו הנחיות על מה מותר לצחוק? מה זה להלשין? אני היחיד פה שמניח תפילין, תראי. אני ב5 שנים האחרונות, בזכותו של הרב אלון עמר, מניח תפילין פעמיים בחודש, ואפילו מסיים ביחיד עוננו מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. מצד שני, אני חושב שמעטים האנשים הדתיים האמיתיים שאני מכיר, שנעלבו מזה, זה הלבות פוליטית. אני לא רוצה להיות כמו המוסלמים, אני לא שמאלני שאומר כל התרבויות שוות. אני לא רוצה להיות כמוהם, והוא גנב לי את הזה על רבין. תעשו פעם גם סאטירה על יצחק. זה מה שאני רוצה. סולנים עכשיו לעשות לא על יצחק, כי זה פוגע. כי יצחק רבין הוא סמל דתי. מבחינת הסמל, שירגו פגיעה בנו. בוא נראה, בוא נפגע ברבין גם. אגב, זו אחת הבעיות, לחילונים מצטער מאוד, יש הרבה פחות דברים קדושים, בגלל זה הרבה יותר קשה להעליב, לא יעזור כלום. דת זה המחנה הקל, וצריך להגיד, ארץ נהדרת. לא עשו שערוריה טובה כבר שנתיים. רבין. זהו, ההישג הכי גדול שלהם היום שהם מקפו את האח הגדול. מבחינתם ההישג הגדול. ניצחו. רבין. בסדר.